אחת. השם סג'ר הוא שם ערבי, פירושו אילן, בדיוק, עץ, סג'רה, עץ. למה קוראים למושבה שלנו בשם ערבי? הסיבה היא שיש כאן כפר ערבי, היה עד 48, היום כבר לא תמצאו אותו. כפר ערבי בשם סג'רה, אשג'רה, ככה קוראו הערבים לכפר שלהם. הוא נמצא מעבר לגבעה, בוואדי. עכשיו, באזור של הכפר צומח עץ, ראש, בין, לפי הערכות, 500 שנים. ראש ענק. מי שמכיר את הספר, 101 יוצאים מופלאים בארץ ישראל, הוא מופיע בספר הזה, הוא קיבל מקום של כבוד. אבל זה באמת הראש העתיק ביותר בארץ. אולי יש לו מתחרה בכניסה לנחל חבר. יש פה עוד כיסת כבוד על הרוקח כבוד. אז מכאן השם סג'רה. עכשיו, בראשית ההתיישבות ב-1901, מקימים את המושבה, יש כאן כפר ערבי, קוראים למקום סג'רה, הם לא מאוד יצירתיים, ואחרי הרבה שנים, במקרה שלנו רק בשנות ה-50, אומרים,